לא לנקות אדם. לא לנקות, איפה הבן אדם? איפה? איפה המחסן? מה קרה? מה? מה שקרה, מה שקרה, תביא לי את הידיים בבקשה. כרגע אני מודיע לך שאתה עצור בגין חשד לדקירה. אתה רשאי לשמור. הזכות השתיקה, כל דבר שתגיד. הלו? תירגע. כל דבר שתגיד ישמש גם אחר כך בבית המשפט. זכותך להיוועץ עם עורך דין. למה דקרת אותך? עצור. אני כרגע עם עצור, התארתי אותו עם כתמי דם. שנשאל למה הוא דקר, הוא התחיל לקלל אותה. כרגע הוא מנהל את הכל בשליטה.